השבוע הם ניסו להרים לעצמם את המוטיבציה בדרך הכי יפה שיש. בואו נראה את זה. הדתה, הדתה, וצהל עובר תהליך הדתה מסוכן, ובאמת, זה כל כך מרגש, זה כל כך מרגש הדבר הזה, התהליך שקורה בצהל, שכל כך הרבה חיילים חילונים, ששבחי אלוהיך ציון, הם לא יודעים כמה פעמים שרו את השיר הזה בחיים, וכולם שם מוחאים כפיים, ואתה רואה את ההתרוננות נפש. פס הקול של צהל הפך להיות פסוקים ושירים עם אוריינטציה יהודית. ואיך השתוללו פה על זה שמישהו העז לומר אדוני בסוף משפט פעם באיזה משהו. עופר וינטר, הוא לא אלוף היום בגלל זה. ותראי, כל החיילים האלה יושבים שם, מאות חיילים, מתוכם בוודאי רבים שהם לא חובשי כיפה ולא... והם, כי הרוח היהודית זה ב-DNA שלנו, זה ב-DNA של כל יהודי, וזה כן. כל כך מדהים לראות את זה, אבל הדתה, הדתה בכל מקרה. תפסיקו עם הדתה בצהל, תפסיקו! טוב, אוקיי, דור, תודה, אולי תצטרף לנו עוד בהמשך. אלא, בשמחה כמובן. תזריק לנו עוד ככה אנרגיה חיובית.